פרשת הולילנד חשפה לאור היום את אחורי הקלעים של ועדות התכנון והבנייה בישראל ותופעת המאחרים. דווקא עכשיו הורה שר הפנים להוציא את נציגי ארגוני הסביבה והחברה האזרחית מוועדת המשנה לנושאים תכנוניים עקרוניים. בדרך זו שוב יורד מסך כבד על הליכי התכנון. השבוע התכנסו הארגונים כדי לדון יחד בדרכי המאבק בהחלטה. ועדות התכנון בעצם הן אחראיות לתכנן דברים שהם קשורים לכל היבטי החיים שלנו. איפה יעברו כבישים, איפה יהיו מוסדות חינוך, איפה יהיה אזור תעשייה, איפה, איזה סוג בנייה תהיה, איפה יישאר שטח ציבורי פתוח וכו' וכו'. כל ההיבטים האלה שמשפיעים על החיים שלנו. אם אין מגוון גופים שבעצם מביאים את מגוון האינטרסים האלה לשולחן, שומרי הסף האלה, בעצם זה לא יבוא לידי ביטוי, ואז רק אינטרסים מאוד צרים ינצחו. נציגי הממשלה בדרך כלל מיישרים קו עם השלטון, הם לא שואלים שאלות קשות, לא מאתגרים את המערכת, ובגלל זה אנחנו צריכים להיות שם כדי לשאול את השאלות, ויש הרבה תוכניות שהשתפרו כתוצאה מזה. לחברה האזרחית יש סדר גודל של 25% נציגים מתוך הרכב המועצה הארצית. אז במה הפריעו כל כך הירוקים וארגוני החברה האזרחית לשר הפנים? רוב הדור הצעיר היום רוצה דווקא לגור במרכזים עירוניים שיש לו שירותי ציבור, שיש לו תחבורה ציבורית. אני חושב שלא סתם הם מנסים להדיר אותנו מהוועדות האלה, כי זה הכיוון שהמוסדות התכנון היום לא לוקחות אליו. מוסדות התכנון היום לוקחות לכיוון של פרבור, של הקמת עוד ועוד יישובים. כנס החירום הבוקר הוא יריית הפתיחה של קמפיין הירוקים וארגוני החברה האזרחית נגד ההחלטה להדירה מהליכי התכנון. ממשרד הפנים נמסר לנו כי השר יבחן מחדש את ההחלטה. הארגונים מצידם נערכים להגיש עתירה לבגץ.